אם את רוצה לישון אצלי בחדר, אז אני אצמד להכיר את אבל אביבי, אתה שלי בחדר. אם אבא רוצה לישון אצלי בחדר, אז אני ממש אצמד. אם עידן רוצה, אז אני קצת אצמד. אם ליאור רוצה, אז אני ממש אצמד. למה אתה צריך להיצמד לכם? למה כולכם גדולים. ואם כולם נישן, אז תתמלא לי המיטה. אז תשכב על כולנו כמו מיטה. ואחד כבר ייפול לי לרצפה ויקבל מכה חזקה מאוד. הוא כמעט ישבור את הראש. אוי אוי אוי. אבל אני רוצה. אוי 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 אוי. אז אני בוחר רק אחד לישון אצלי בחדר. מי אתה בוחר? ואני בוחר רק את עידן. וואו. אני לא רוצה. וזה אמיתי. וואו. זה אמיתי. אני רוצה...